זה מה שאני יודע. למרות שעדיף מה שאתה אומר לנו. נועם, אני מזכיר לך, אתה תיתן חזק, הוא גם ייתן לך חזק, כן? אתה מכתיב את הקצב, נועם. צא מהפינה, סתכל עליו, זכור מה אמרתי לך. צא מהפינה, צא מהפינה. תעשה קומבו של 3 מכות, צא מהפינה, צא מהפינה. 3 מכות, לא רק מכה אחת. חפש קאנטר, מסתכל עליו, אתה מסתכל... צא, הופ, צא. צא. חפש קאנטר, הופה, אחד הכניסה. יש לך אפרקט פה חופשי. לא הוק, אפרקט. הופה. אני הייתי בים, הייתי הרבה דקות ובאתי.